רק בת 27, גרה בדירת שותפים ביפו, ההורים עדיין מתקשרים לבדוק איך אני כל ערב. ועם כל זה, מספר 8 ברשימת העבודה לכנסת, מחברות הכנסת הצעירות בהיסטוריה היא תהיה. בחודש האחרון חרשנו איתה את הארץ במסע הבחירות, ניסינו לגרד את שכבות הפוליטיקה שמכסות אותה. זה לא היה קל, אבל לרגע אחד הנסיעה לילית חזרה הביתה, איך לומר, הג'ינג'יות שבה יצאה החוצה. כתבתו של אריק וייס. אנחנו פה עם סתיו. יאללה, תשימו את הקפה. רק בשבילה. היא הייתה איתנו באוהלים, ותהיה איתנו בכנסת, חברים. צדק חברתי, חבר'ה. אתם בתחת שלנו בחייך. שלטון! עולם! שלי יכולה להיות. מה הם עשו בכל המחאה? מי היה מאמין שסתיו שפיר, הג'ינג'ית מרוטשילד, האם מהאוהלים המחאה ומירי רגב, תגיע ליום שבו תקושש קולות בשוק הכרמל. שלום, סתיו, נעים להכיר. וגם בשוק, חייבים להודות, יש הרבה שלא מאמינים. הג'ינג'ית הזאת תפסה לה מקום בשביל לקחת פרנסה בכנסת, זה הכל. כן, רק לקחת כיסא, זה הכל. יש אבל קטעים שאת תופסת את עצמך, כאילו מה, מה נהייתי, מכונת בחירות, תבוא, אני נפגש בקלפי. אני כל יום צוחקת מזה. צוחקת על העבודה מול התקשורת, צוחקת על הגימיקים האלה שאנחנו עושים ברחוב. אנחנו הולכים בלילות לפאבים לשכנע חבר'ה צעירים, אנחנו עוברים בימים בשווקים, ובלי הומור עצמי אתה לא יכול לעבור אותה. אני מכיר אותך בטלוויזיה. איזה אותייה אנחנו בוחרים בשבילך? אני רוצה שבי. איזו מה? איזה אותייה אני צריך לבחור בה. איזה אות? נכון. איזה אות אתה צריך לבחור בקלפי? נכון. אמת. אמת. למפלגת העבודה. מפלגת העבודה לא אוהב אותה. סליחה. אבל אמרת שאתה רוצה לבחור בי. כן, אבל לא בכלל, לעבודה אני לא... רוצה לבחור בי אבל לא במפלגה? אני צריכה ללכת עם נפתלי בנט. היה עם הלוז. של מה? שלנו ביום ראשון שני כנסים שמתנגשים. באותה שעה. כן, באותה שעה. מה? כי יש לנו כנס נשים בוחרות. נשים עליך עם... פעה ג'ינג'ית ותלך במקבל אחד. בוודאי. אז אני הולך לכנס נשים בוחרות עם תמר זנדברג ואורית זוארץ. ואת תלכי לכנס עולים חדשים עם גילה גמליאל. בדירה הזאת ביפו חלמו פעם על צ'ה גווארה, והיום מדברים על תמר זנדברג. אבל המטה הקטן שפועל מכאן בכל זאת הצליח לחולל מיני מהפכה במפלגת העבודה המנומנמת. עם קמפיין חצוף, שימוש מסיבי באינטרנט ובעיקר הרבה דם חדש, שפיר הצליחה להתברג בעשירייה הפותחת. וגם עכשיו, כשכל העסק כבר עבר לליגה הלאומית, היא עדיין מתעקשת להמשיך להתגורר עם שלושה שותפים. שלושתם חברים טובים שאת שלושתם אני קיבצתי פה. אחד עובד בהייטק, השני עושה גם בפעילות חברתית, השלישית לומדת עכשיו רפואה סינית ומטפלת. 120 חברי הכנסת, את תהיה היחידה שבאה עם דירה עם שותפים, לא? כן, אני מניחה שכן. אלא אם יש דברים שאנחנו לא יודעים. היא אמרה שהיא חונה, אני לא יודעת. קרוב לשבועיים אנחנו מלווים אותה, וקשה שלא להתרשם מכברת הדרך שעשתה בחצי שנה שחלפה מאז נכנסה לפוליטיקה. כי המהפכה כבר כאן! ילדת הפרחים שלא ראתה פוליטיקאי ממטר. לא, אל תגידי לי גברת, אני חברת כנסת, תכבדי אותי למרות שלא בחר בי, ולמרות שכנראה אני גם לא הייתי רוצה שאחת כמוך תבחר בי. וגמרה בתא המעצר באבו כביר. הציעה את עצמה מחדש כפוליטיקאית משופשפת ותוותה רשת קשרים מרשימה. מייצגת את מפלגת העבודה סתיו שפיר. היא הצליחה להיבחר בפריימריז, שזה היה כמעט בלתי אפשרי, ואני חושב שהיא תהיה נכת לפוליטיקה הישראלית. צעירה עם הרבה אמביציה, הוכחת עצמך, אבל עדיין צעירה בת 27 שהולכת לפוליטיקה וחושבת שהיא הולכת לשנות העולם, ואפס. ואיזה יופי, מי לנו? זה לא הולך להיות פשוט. 120 ח"כים שחושבים שהם הולכים לשנות העולם. תחשוב על זה, זה נורא קשה לדמיין את זה, נורא קשה לדמיין מערכת פוליטית שיש בה אנשים טובים. כולם תופסים היום את המערכת הפוליטית כמושחתת, כולם תופסים את רוב הפוליטיקאים כצבועים, כשקרנים, או כפשוט טיפשים. וככל שאנחנו רואים אותם כיותר כאל, וככל שאנחנו רואים את המערכת כיותר מושחתת, ככה אנחנו פחות רוצים להיות שם.
זה סתם קרה שבמערכת הפוליטית אין כמעט אנשים צעירים? זה לא קרה סתם. זה קרה כי המערכת הזו הרחיקה אותם. היא הרחיקה אותנו. היא גרמה לנו לא לרצות אפילו להצביע. האמנו שאפשר אחרת. אנחנו מאמינים שעדיין אפשר. רבים איתנו התיישו מהפוליטיקה. אבל הנה הבעיה, מה שעבד כל כך יפה באותו קיץ שבו כולם הניחו את הציניות בצד, נשמע היום כמו סיסמת בחירות ריקה. המחאה הפכה למותג שאומץ בחום על ידי הקמפיינרים של מפלגת העבודה, והאותנטיות התפוגגה. זה הזמן שלנו. זה הזמן לעבודה. והחברים הישנים של שפיר לא אהבו את זה בכלל. שבוע אחרי ששפיר הכריזה שהיא הולכת לפוליטיקה, כמה מחבריה להנהגה התייצבו נגדה, מציפים את האינטרנט בתגובות זוהמות ולא מעט בדיחות על חשבונה. אחלה. אז למי את הולכת להצביע בבחירות? חייבת להודות שאני לא יודעת. מה קרה בסוף של המחאה הזאת בין ההנהגה שלה? את לא מדברת עם שמולי, סתיו לא מדברת איתך, מה קרה שם? באיזשהו שלב אני הבנתי שהיא רוצה לרוץ, היא לא אומרת, היא מפחדת להגיד מאיזושהי סיבה. ואנחנו עמדנו בפרשת דרכים, שבה אני רציתי להקים תנועה חוץ פרלמנטרית. היא כל הזמן משכה למקום אחר, אבל לא הבנתי לאן. קורה לך שהיא הלכה בסופו של דבר לפוליטיקה, שזה נגמר כמו שזה נגמר? קורה לי איך שהיא עשתה את זה. ברגע שבן אדם רוצה להחליט, לא צריך להגיד את זה. ברגע שבן אדם מתחבר אידיאולוגית למפלגה, אז לא יכול להרים מפגנה שאומרת המחאה החברתית. כאשר שבן אדם מגיע ומרגיש שהמסרים משתנים, אז בן אדם הזה לא יבוא פה, לא יכול פעם להפגנה. זאת אומרת, הפוליטיזציה שכל הזמן האשימו אותי בה, נובעת באיזשהו מקום מהרצון האמיתי של חלק מהלאומים להיכנס פנימה. נחזבו אותך? בטח. האם חטפו לך את המחאה? כן. לא לי, לציבור. שבסיבות שלא עשו את זה, אנחנו יודעים שאפשר, זה לא כי אפשר, פשוט לא רוצים. אז איך אנחנו בכל זאת מוצאים את הדוגמאות האפשריות ומייצרים משהו שהוא ריאלי? אני בטח לא יעץ לך מה לעשות בכנסת, אבל... בדיוק שזה אתה פה. דוקטור מהאוניברסיטה העברית, פרופסור מאוניברסיטת בן גוריון ושניים מהאדריכלים המובילים בישראל, הם חלק מהצוות המייעץ של שפיר בתחום הגיור. כעיקרון, 80% מהאוכלוסייה הצרפתית, זכאים לדיור ציבורי. זאת אומרת, אנחנו לא חייבים להיות עניים מרודים. בחודשים האחרונים הצוות הזה בוחן מודלים שונים של דיור בר השגה ודיור ציבורי, וכשהם מדברים על זה, פתאום סיסמאות הבחירות הנבובות נשמעות כמעט פרקטיות. אנחנו כל הזמן יש לנו את התחושה שבישראל הכי מסובך, שלנו יש הכי הרבה ועדות, שלנו יש מנהל מקרקעי ישראל, ולנו יש את זה ויש לנו את זה. אני יכול להגיד לכם שכל מה שיש לנו, יש להם. פלוס. בצרפתית גם. ביי, רוצה איתנו? מה? רוצה איתנו? זה הפוליטיקה, זה היום-יום. היום-יום הוא לשבת בוועדות משעממות, הרבה מאוד שעות. ולנסות לשים לב לפרטים הקטנים כדי לראות שלא עוקפים אותך ושלא דופקים אותך ושאין זה. והיום יום הוא ללמוד מאוד מאוד מהר מסות של חומר כדי לבחור את הדבר הכי נכון ולהחליט את ההחלטות הכי נכונות. זה מה שבאמת קורה. ויש לזה מחיר, כי מבחינת החברים שלך להנהגה, את בגדת בהם. אני מנסה להבין איך את רואה את זה. אני ממש לא מסכימה עם ההנחה הזו. אני לא מוכנה לוותר ולכל ההנחות האלה. כאילו תפקידי ההיסטורי או תפקידנו ההיסטורי זה להמשיך לחיות באוהלים, לשבת ברחוב ולצעוק ביבי ביבי תקשיב לי. לא מוכנה. ואני לא מוכנה לוותר לכל האנשים שחושבים שאנחנו לא יכולים להבין כלכלה, ושאנחנו לא יכולים לכוון ולנווט את המקום הזה למקום טוב יותר, או שאנחנו צעירים מדי, או שאנחנו לא. יום
יום חמישי, השעה 21:00, בנות פגישה בסיעה לסיבוב ברים עם סטודנטים בדרום, שפיר עוצרת לרגע אצל ההורים שאותם לא ראתה שבועיים. גם הם מתקשים להסתגל לתפנית המפתיעה בחייה של הבחורה. לא רציתם, איזה רופאה, איזה עורך הדין, גמרה בפוליטיקה. חוקרת מוח. היא עדיין מתקשרת? מתי את חוזרת הביתה? מה פתאום? לא, כי זה נשמע כאילו... אנחנו מגיל 14. בגיל 27, עם הורים שעדיין מתקשרים לוודא שהגיע הביתה בלילה בשלום, סתיו שפיר תושבע בחודש הבא לכנסת ה-19. וגם מפלגת העבודה סתיו שפיר. כל כך הרבה סקפטיות מלווה אותה, כל כך הרבה ציניות. אבל אולי הבחורה הצעירה הזאת, שממרום שנותיה הספיקה לעבור קורס טייס כמעט עד הסוף, להתמחות בפרלמנט הבריטי ולנער מכיפאון מדינה שלמה, צריכה לקבל קצת יותר קרדיט. ועכשיו... נטל ההוכחה עליה. אנשים צעירים ממני הקימו את המדינה הזו, ואנשים צעירים ממני הקימו את ה... המציאו את האינטרנט ואת הפייסבוק שאנחנו כל כך אוהבים וכל דבר אחר. ואין פה לא עניין של גיל ולא עניין של מעמד, וזה לא שמי שהיה ברחוב צריך להישאר ברחוב, מי שצמח בעולים צריך להישאר בעולים עד סוף חייו. ממש לא, זה יהיה פתטי. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקום ולהנהיג את המקום הזה ולהפוך את המדינה שלנו למה שהיא ראויה להיות. והיא ראויה להיות כל כך הרבה דברים טובים. ואני מאמינה בזה בכל ליבי. אחרת לא הייתי יכולה לעשות, שנייה אחת לא הייתי יכולה ללכת במסדרונות של הכנסת. שנייה אחת. זה מגעיל אותי וזה קשה לי, בדיוק כמו לאנשים אחרים בגיל שלי, שמסתכלים על פוליטיקאים ולא מאמינים להם. אני בדיוק כמוהם. רק שאני לא מוכנה לוותר לזה, אני לא מוכנה לפחד מזה. למה שאני אפחד מהם? כי הם קמו והרסו לי את המדינה, למה שאני אפחד מהם?